מתוך והוא האור. ובלילה נדדה שנתה, הדליקה את החשמל, נטלה ספר שהיה על שולחנה בצד מיטתה, מבחר השירה העברית. נורה פתחה את הספר בלי להתכוון למשהו מסוים, ועיניה נתקלו בשורותיו, שורותיו החצויות של רבי משה בן יעקב בן עזרא. אי שם, באמצע השיר, היו שורות אשר היא לא קשרה אותן משום מה עם השורות הקודמות להן, והוא האור אשר ילך ויאור ימי נעוריי ויוסיף את זקוניי. תלושות ומנותקות מן ההקשר ההגיוני של השיר הדתי, היו השורות הללו מישיבות בלים מיסים על אשר חשבה, אשר חששה מפניו, אשר חרדה, אשר צפתה. סגרה את הספר, קיפתה את החשמל, והייתה שוכבת וחוזרת על המילים עד אשר הפסידו לחלוטין את תוכנן הדיבורי, והיו למוסיקה אשר אין לה פירוש, והוא האור אשר ילך ויאור ימי נוער ויוסיף את זקוניי. סגרה את הספר, מראות השנה החולפת סבוע וגם סבבוע. ראתה את חדרה, שהיה המרוהט, החדר המרוהט שלה בברלין, ראתה את הקורסה הרכה והשחוקה שבצד המנורה העומדת על כאן גבוה, ראתה את פניו החברים כמו משוחים בשכבת חלב, פני רידיגר, ידידה, חותמו אחד, ראשו הבהיר, נין ונכד למשפחה רבת יחס, נינו של ראש המיניסטרים הנאור, למלך הנאור, בן אחוזה על גבול פרוסיה, מקום הורתם, לידתם וטיפוחם של היונקרים הגרמנים. והוא ישב משוקע בחורסה, חדר מרוהט, נערה יהודיה מיליטה מתגוררת בו. היה מאלה שמרדו במסורת, והיה גא על ארצו מאוד. המשפחה דרשה ממנו שיעשה את רצונה, או חקלאות או צבא. כך היה מנהג הגברים האלה מדורי דורות, והוא התקומם והלך בדרכו. הוא בחר במוסיקה. ומורו ורבו, יהודי כותב אופרטות, וכמוהו גם אחותו. אחותו, אחותו הגדולה ממני בדיעבד, אך צעירה ממני כשאנו בחברה. מה היה שמה של אותה אחות? ברומהילדה? קרימהילדה? משהו ממזמוריהם העתיקים? ולקירה? ולטראוט? כן, ולטראוט. ולטראוט. גם היא עזבה את בית הוריה והלכה. ושערו בנפשכם, הוא אומר. הננו באים הביתה, ועוד מרחוק, בעוד המכונית קרבה לבית האחוזה שלנו, רואה אני כי דגל צלב הקרס מתנוסס על הגג. מה טוב שלא נסעתי איתכם, אמרה נורה. כן, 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 הרי תביני למצבי, איתי במכונית יושבת לוני, ולוני הלא היא... יהודיה. מה אמרה? נו, מה תאמר? לא אמרה כלום. יש וצפון בשתיקה עיקר הכישלון. כך פלט רידיגר. שואל אני את ולטראוט אחותי, ולטראוט, במי את בוחרת? והיא עונה לי, בהם כמובן. שערו בנפשכם, מדוע? כי הם מקימים את המהומה הגדולה ביותר, הנאצים, נו מה. מה תאמרו? ואתה, במי אתה בוחר? אני אמן. אני סמוך ובטוח כי שום אומנות לא תוכל להתקיים במשטר כזה. אם אלה ינצחו, הרי נושא את רגליי ובורח אל מעבר לגבול הפולני. פשוט מאוד, אני לא. אם אלה ינצחו, הרהרה נורא כעת. אם אלה ינצחו, ולפתע היא ידעה. וגם הוא עשה שקר בנפשו. הוא לא יישא את רגליו. הוא לא יברח. הוא יהיה איתם. הוא יהיה אחד מהם.
הוא ילך, הוא יעמוד, הוא יפסע, הוא יצדיע לבוש מדים חומים, הוא ילך בשורותיהם, הוא ישיר את שירת הורסט וסל. והוא האור, והוא החושך הגדול המהלך דבוק וחבוק עם האור הזה. מה ארוך הלילה? הוא ילך לבוש במדים חומים, הוא ילך ואלפים ורבבות כמוהו יצעדו בסך לאור האבוקות, ואנו נרמסים מתחת לרגליים שלהם, ידידינו הטובים, ידידינו הטובים. עד מתי? ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה, שלוות נידות גדולה על רחב הנהר, חלונות פתוחים לרווחה אל תכלת דממה, גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. כל כך קל לשאת שתיקתכם, ימים לבנים וריקים, הן עיניי למדו לחייך וחדלו משכבר, לזרז על לוח שעון את מחומרות צדקים, ישרים וגבוהים הגשרים בין אתמול ומחר. לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות שיקותיו, ולמתק הקצב הרך מתפייס, מבטר ונרגע, כתינוק מזמר שיר ארסו טרם סגור את עיניו, את האם הלאה פסקה מזמר ונרדמה. ישרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר, לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו, ולמתק הקצב הרך מתפייס, מבטר ונרגע, כתינוק מזמר שיר על סוף טרם סגור את עיניו, את האם הלאה פסקה מזמר ונרדמה. שירו איתנו. ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה, שלוות בידוד גדולה על מרחב הנהר, חלומות פתוחים לרווחה, ישרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. הם ירדו כמה מדרגות בין ארוגות פרחי על מוות זהובים ועמדו מול חלון הראווה של חנות הפירות והפרחים. כתמיד היו מוצגים שם קרפולים בהילת הג'יפסופיליה והפרסקים ורודלכי, הכל נתון בכלי בדולח מתוצרת המקום. הפרחים יפים, נכון?
אמרה לילי. את אוהבת הפרסקים? שאל איליה. כן, אמרה לילי באי ביטחון, כשהיא בושה להודות שלא טעמה טעם הפרסק מימיה. גם אני, הריה איליה, אצלנו בקרים גדלים כאלה, ובחפות ידיו תאר כאין כדור גדול. המתיני פה רגע אחד. לילי נשארה עומדת, לא הרחק מפתח החנות, והוא נעלם בתוכה. כמעט כפלא היה בעיניה, אדם המעז לעבור את סף החנות הנהדרת הזאת, אבל לעצם העניין נהיר היה לה מלכתחילה, כי איליה מסוגל לכל דבר. הנה יוצאו, ובידיו שקיק ורוד פתוח, והפרסקים מנצנצים מתוכו. אולי נשב כאן, רמז כלפי הספסל שבצד ארוגות האלמוות. הוא ישב, ולילי ישבה לצידו, והייתה מושכת באצבעותיה את שמלתה הקצרה לחסות בה את ברכיה החשופות. איכלי, בבקשה. הושיט לאיליה את השקיק. לפני הצהריים, העירה לילי בהיסוס. אדרבה, פירות לפני הארוחה? מנהג הוא בעולם. באמריקה, למשל, אוכלים תמיד פירות לפני הסעודה. נימוק זה הכריע. לילי הושיטה לשקיק יד ראויה והוציאה מתוכו את הפרי. מגע הכתיפה השעירה של קליפתו האנוגה היה נעים. הם אכלו, והיה היסיס שוטט על סנטריהם ומרטיב את ידיהם. טעם הפרי המתוק חמצמץ היה ערב מאוד, אך הסנטר הילך והידיים דביקות. איליה ניער את שני הפרסקים מתוך השקיק, קרא את הנייר הוורוד ואת מחציתו נתן ללילי. נגבי בזה, ואת שני הפרסקים האלה נחלק בינינו, קשים הם וירוקים. בוסר, תשרי אותו בבית עד שיתרקח. שיטות קפיטליסטיות, מלמעלה טובים, מלמטה בוסר. לילי לקחה את הפרסק הירוק והקשה ונתנתו בתוך הכיס. אשמור אותו. חשבה בליבה, אשמרנו לי למזכרת. ואיליה שאל, היש פה עוד נוער בבית המרפא? לילי תקעה בו מבט בוחן, ואחרי הפסקה קצרה כנמלכת בדעתה השיבה, לא, מלבד שנינו, רק עוד נערה אחת, הנקה שמה, היא ורשאית, גרה בבניין הראשי עם דודתה, אישה שמנה שכזאת, עם שערות מצובעות והגילים ענקיים, ראית? לא. אבל נערה אחת ראיתי אתמול, גבוהה, בהירה, בשמלת חלת. זוהי? כן, כנראה. לילי נהנחה. היה בדעתה לספר מיד, כי הנקה היא ריקנית ובלתי מפותחת, ומדברת אך ורק על סמלות ועל נשפים, אבל פתאום זכרה כי אמה אוסרת עליה לדבר רעות על בני אדם. ואולי באמת, אין זה עושה רושם טוב. הייתה יושבת ושותקת ומושכת בעצבנות את סמלתה ומהרהרת מה לומר על הנקה, אך בטרם תמצא דברים היעים לאותו נושא, נשמע קול הגונג הקורא לסעודה. איליה קם, נו, עלינו ללכת עכשיו, ובעלותו במדרגות הושיט לה את ידו. שמחתי להכירך, הלא תציע אחרי שתיית הקפה? אולי נלך לטייל לפארק, חושב אני כי כבר מותר לי. כן, אמרה לילי, ולחצה את ידו בחוזקה בחוזקה, אני חושבת נתבלבלה והסמיקה. אני סבורה שאני לא אהיה עסוקה. והיא ביטה בגבו של איליה, שהיה מתרחק והולך כמונה את פסיעותיו. לאחר הארוחה שכבה לילי במיטתה והייתה הוגה בו באיליה. הפגישה הזאת, הפגישה המפתיעה הזאת, האין היא נס, האם לא יד הגורל היא? אני כל כך בודדה כאן וחולה ומסוגר על פי הרוב בחדרו, והרי הוא זקוק לנפש עדינה שתבין לבדידותו שלו. אמו היא אישה עסוקה, שחקנית היא ועובדת בדרך כלל בתיאטרון, ואם אהיה לידו, אמתיק לו את שעות הבדידות. אני מוכנה לטפל בו כאחות רחמניה, אני אקריב את חיי למענו, ואז כשהוא יגדל ואני אהיה גדולה, אז יאמר לאמו, אמי, אני מודה לך על המסירות והדאגה, אבל הנערה הזאת השיבה לי את רוח החיים, כי עוררה בליבי את הרגש של האהבה. איך אמר היום? הלא, נתראה אחרי הקפה. לילי קמה וישבה על המיטה, הסתכלה על השעון המעורר שעמד על השולחן. רק 2:30 עכשיו, והרי את הקפה מגישים לכל המוקדם 5:45. ריבונו של עולם,
כל כך הרבה זמן, ואת האפרסק אשמור איתי לתמיד, והוא יהיה לי למזכרת היום הנפלא הזה, מזכרת נצח חזרה ואמרה בליבה, מזכרת נצח היא לטפה את קליפת הכתיפה הירוקה בהעבירה על פניה את הגודלה, ולפתע הגישה את הפרי אל שפתיה, ונשקתו פניה נשתלהבו ואדמו מבושה ואושר, ונדמה היה לה כי עשתה מעשה המכניס אותה עכשיו לחלוטין לעולם ועד אל מעבר לילדות. החיים כל כך יפים, איליה, כל כך נהדרים, אנחנו נעבור אותם ביחד, דרכנו תהיה סוגה בשושנים, ואז פתאום פתאום לפתע, מבלי שידע כיצד קרה הדבר, חשה שהיא לא עשת משהו חמוץ, מריר ונוקשה, השפילה עיניה להביט בידיה, והנה בתוכן גלעין מכוסה שרידי פרי לעוס. מה עשיתי, ריבונו של עולם? מה עשיתי, אלו אני? אכלתי את האפרסק. אכלתי את מה שניתן לי למזכרת אהבה ראשונה. כמו תינוקת אכלתי אותו. כמו תינוקת. מה יהיה? תודה רבה.